להישבר, ליפול על הברכיים ממש כמו ילדים. ואיך בכלל מוצאים כוחות להתגבר, למרות כל המרחק, למרות כל הפחדים. כמה עוד דרכים יש להתמודד, לא להימלט מציפוני השיגעון, וכמה עוד דרכים יש בכלל לשיר לך, לגעת בפנייך כמו עיוור לא לעזוב, וכמה עוד דרכים יש להתמכר לך, כמה עוד דרכים יש לאהוב. היו לנו לילות של פחד והרגל, בלי תשובה אחת טובה לשאלה. ועם הזמן לומדים עם כוח מברזל לגעת ולסלוח בהתחלה.